عشان عشان الاولاد يعني تلاميذ المدرسه يقدروا يحكوا اللغه مع جيرانهم العرب. مدرسه يحد هي مدرسه يهوديه للمدينين وللعلمانيين كمان، وعشان هيك يعني من اساس المدرسه هون في تسامح بين الناس وكمان صبر، وعشان هيك الاولاد اللي بيتعلموا هون اللغه العربيه بدهم يعني التعايش مع اولاد العرب، بدهم الصبر والتسامح للانسان بشكل عام. התיכון שלנו תיכון ששמנו לדגל את השילוב בין דתיים, מסורתיים, חילונים בתוך העולם היהודי. כשאתה שם את השילוב הזה לנגד עיניך, אין ספק שהשריר הזה של סובלנות הוא שריר שאנחנו משתדלים לפתח פה הרבה, פלורליזם, סובלנות. מתוך המקום הזה, כשאני מדבר על השפה הערבית, אני רואה בשפה הערבית עוד מקום לפיתוח אותה סובלנות גם כלפי מי שאינם יהודים, גם כלפי מי שסביבנו, וגם כלפי הדורות הקודמים היהודים שדוברו את השפה. לורה ג'יסר, הצקפה, לנס, ולחיה.